All right everybody, it's April 28, 2022. Haggadah, part 2. והיא שעמדה. והיא שעמדה, והיא שעמדה ולנו. שלא אחד בלבד עמד עלינו אלא שבכל עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. צאו נא ביקש ליבן נער המילה סולי הקרבה ויענו שפרעה לא גזר אליה לזכרים ולבן ביקש לה קורת הכל שנאמר מיעו ודבי וירד מצריימה ויגור שם ומתאמת ויהי uh, <coughs> <coughs> שם לרוגדו על עצמו אה אה אישו ויגור לצום ואה אה אישו ויגור לצום ואישו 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 ואישו

ובני ישראל פרו והאיש רצו והרפו והעצמו מאוד מאוד. זה מירייקולוס דינג, זה נהיה כמעט כמו בגס, בכל מקום רב, מצוינים. עבדתי מלא הארץ עוד תרם וערב כמו שנאמר עליהם ובעצם הקצם מהשדהם. נתתי לך ותרבי ותגדלי ותבואו בעדי ידיים ושניים נכון וסוח צמח ואתה אומר יא ואי אבו הלך ואי ארך מתבסס דמייך ואומו הלך בדמייך היי אי יו דיפי פינגרין דווין ואומו הלך בדמייך היי ויראו אותנו במצרים נו נונו אבא סבא דוד אני אמרת אוי ואי נונו זה היה נונו זה היה נונו נכון ויתנו עלינו עבודה קשה ויראו אותנו המצרים הם אבריאס ואלדסי ויראו אותנו ענת ויראו לנו כמו שנאמר הווה נדחק מן לאופן ירבה והיה כי תקרן המלחמה בנוסף כמור על שונאינו ונלחם בנו ועלה מן הארץ ויענו כמו שנאמר וישימו עליו שרים ישים למענו ענותו בסבלותם ויהי בנערים מסכנות לפרול את פיתום ואת רעמסס ואת רעמסס ואת רעמסס ואת רעמסס ותראי עד עקב ויתנו עלינו עבודה גשה כמו שנאמר ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך פרח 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 ואני אצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עוניינו, ואת אבלינו ואת לחצינו, ואני אצעק אל השם אלוקי אבותינו, כמו שנאמר, ויהי בימים הערבים ההם, ויהי עמד מלך מצרים, וינחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותעל מן העבודה, וישמע השם את קולנו, כמו שנאמר, וישמע אלוקים את נהקתם הבאי יזכור את בריתו את אבא עמד יצחק ואת יעקב וירא את עוניינו את עוניינו זו, פר, זו פרשו דרך ארץ כמו שנאמר וירא אלוקים בבני ישראל וידע אלוקים ואת עמלינו אלו הבנים יהיו yeah, גייס כמו שנאמר ויצאו פרעו לכל המון למראו וכל הבן אלו די הורא תשליכו וכל הבעת החיון החיו, ואת לחצינו זה הדחק כמו שנאמר, וגם ראיתי את הלכת השם מצרים, לוחצים אותם. מיוצאנו השם במצרים ביד חזקה, בזרורה נטויה ובמורה גדול, ובאותות ובמובתיים. מיוצאנו השם במצרים, לא על ידי מלאך, ולא על ידי שרף, ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. שנאמר, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי חול בכל בארץ מצרים, מאדם עד בהמה.

ובמורה גדול זה כאילו שכינה כמו שנאמר או הניסה אלוקים לבוא לקחת לו גוי וירים קרב גוי במסעות באותהות ובמורה פייתי במלחמה ובידך חזקה וזרוע נטויה ובמוראים גדולים ככל אשר עשה לכם אשר מלוקחים ממצרים לעיניך ובאותו זה המטה כמו שנאמר את המטה הזה תיקח בידיך אשר תעשה בו את האוטו את האוטו את לסיין, ובמופתים זה הדם, כמו שנאמר, ונתתי מופתים בשמיים ובארץ, I'm into דם, ואש ותימות עשן. דבר אחר ביד זה קשה ובזרוע נטוע שטעים, ובמורה גדול שטעים, ובאותו שטעים, ובאותו שטעים, ובאותו שטעים, or stop with 10